אני רוצה לדבר על קושי פרשני רציני שעולה מתוך ההתחלה של ספר במדבר, כאשר סופרים את בני ישראל ומגיעים לאיזשהו סכום, והזמן שבו סופרים את בני ישראל, כפי שכתוב, זה במדבר סיני בו מועד באחד לחודש השני, בשנה השנית לצאתם מארץ מצרים. אז מדובר בעצם על אייר החודש השני, בשנה השנית ליציאה מארץ מצרים, ואז סופרים אותם, בסוף של הדבר מגיעים לאיזשהו מספר, כמה יש בבני ישראל מ-20 שנה ומעלה, לא כולל שבט לוי, והיו כל הפקודים 600,000 ו-3,550. הקושי הוא בגלל שהמספר הזה כבר מופיע, כאשר מדובר בעצם על ספירה קודמת של עם ישראל, כאשר כתוב בפרשה כי תישא, כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, ונראו איש כופן נפשו, והשם בפקוד אותם, ואז בעצם סופרים אותם על ידי מחצית השקל, זה ייתנו, ואז לקחת את כסף הכיפורים את בני ישראל, נתת אותו על עבודת אוהל מועד. אז משתמשים בכסף, בשקלים האלו, בשביל עבודת אוהל מועד, והיה לבני ישראל לזיכרון לבני השם לכפר נפשותיכם. בפרשת פקודי, כאשר סופרים את כל הזהב, את כל הכסף וכל הנחושת שהיה להם כדי לעשות את המשכן, אז מדברים על כסף פקודי העדה מעת מתיקה ו-1,750 שקל בשקל הקודש, או כמה הכסף קיבלו מפקודי בני ישראל, בקל הגולגולת, מחצית השקל, כל עובר הפקודים מבין 20 שנה ומעלה ל-600,000 ו-3,550. אז בדיוק אותו מספר, כאשר מדובר על מבין 20 שנה ומעלה, בדיוק אותו מספר, כאשר אין ספק שהספירה של כתיסה קדמה לספירה של פרשת במדבר. הרי גמרו לחנוך את המשכן בחודש הראשון, בשנה השנית. זאת אומרת, ודאי שלחו את הכסף לפני כן, לכאורה התחילו אחרי יום כיפור לבנות את המשכן, וזה אולי הזמן שבו אספו את כל המחציות השקל בשביל לעשות את האדנים, בקל הגולגולת. וכעבור יותר מחצי שנה, פתאום עוד פעם סופרים בני ישראל, ומגיעים לבדיוק אותו מספר. והקושי הזה כבר רש"י העלה אותו בפירושו בספר שמות. והוא בעצם אומר שלא יכול להיות שזה אותו מניין, הרי הפרש ביניהם, כפי שהוכחנו מתוך הפסוקים. ואז הוא מציע שספרו מבין 20 שנה ומעלה, לא לפי התאריך של כל אחד ואחד, אלא לפי תאריך גלובלי. כל אחד שנכנס בחודש תשרי, הוא היה בן 20 שנה ומעלה, הוא נחשב בן 20. זה לא שאתה הולך לפי היום הולדת של כל אחד ואחד, אלא זה הולך לפי תשרי. זאת אומרת, כאשר אנחנו עוסקים בחודשים ובחגי ישראל, אז הולכים לפי חודש ניסן, ראש חודשים, אבל כאשר אתה הולך כדי לדעת מבין 20 שנה ומעלה, אתה הולך לפי תשרי. ואם כן, המניין הראשון היה אחרי יום כיפור, אחרי תשרי, המניין השני היה באייר באותה שנה, אז לכן מדובר על בדיוק אותם אנשים שסופרים אותם עוד פעם. עכשיו, השיטת רש"י בעצם מעלה קושי נוסף, אז לא מצליחים לספור אותם, הם יודעים בדיוק מה המספר, כבר ספרנו אותם. השאלה הזאת היא לא שאלה, בגלל שכל המגמה של הספירה בכתיסה שונה מהמגמה של הספירה במדבר. בכתיסה סופרים את כולם, אין שום חלוקה לשבטים, וכולם ביחד תורמים למשכן, וזה בא לכפר על נפשותיכם, אולי חטא עגל, אולי משהו אחר, אבל זה בא במגמה בעצם לתרום מכולם בלי שום חלוקה לשבטים. אחר כך, כאשר מגיעים למדבר, סופרים אותם למשפחותם, מחלקים אותם לשבטים, מחלקים אותם לדגלים, זה לא רק כדי לדעת את המספר של כל קהל ישראל, אלא גם כן כדי ליצור את המחנה של חלוקה לשבטים ולדגלים. ואם כן, אף על פי שמדובר על אותו מניין, בכל זאת היו צריכים לספור אותם עוד פעם כדי לחלק אותם באמת בבית אותם למשפחותם, ולחלק אותם למחנה ישראל על פי שבטים ועל פי דגלים. הקושי שמה פתאום שמבין 20 שנה ומעלה זה לפי תאריך של א' תשרי ולא לפי יום הולדת של כל אחד ואחד. ורמב"ן לא מקבל את שיטת רש"י, והוא מציע שאולי במקרה זה יצא אותו מספר, אבל באמת מדובר על שסופרים משהו שונה לחלוטין. קודם כל יכול להיות שהיו אנשים שמתו, יכול להיות שאנשים אחרים
נכנסו לכלל 20 שנה ומעלה, אולי זה התקזז, ובנוסף הוא אומר, בספירה הראשונה ספרו גם את הלוויים, וכאן כל אותם אנשים שבעצם גדלו והפכו להיות פחום מבין 20 לבין 20, מתקזזים עם שבט לוי שספרו אותם במניין הראשון ולא במניין השני, וכך הרמב"ן רוצה לפתור את הבעיה, ואם כן לפי הרמב"ן במקרה זה יוצא בדיוק אותו מספר, אז נכון, מעגלים את זה ל-50 או 100, אבל בכל זאת זה יוצא כמעט בדיוק אותו דבר, ולכן קשה לקבל שזה היה רק דבר מקרי. יש עוד פתרונות שאנחנו לא נעסוק בהם, אני רוצה להציע פתרון נוסף, על בסיס השוואה בין הספירה בתחילת המדבר ובין הספירה בסוף המדבר בפרשת פנחס. זאת אומרת שיש כאן חמש הפקודים, זה בגלל שפוקדים את העם פעמיים. יש עוד סיבות, אבל בעיקר פוקדים את העם בתחילת המדבר, כאשר מתחילים ללכת מהר סיני לארץ ישראל, ויוצאים את המחנה, ואחר כך יש את חטא העגל, ואז הם נתקעים במדבר ל-40 שנה, ואז בפרשת פנחס שוב מתחילים לייצר את המחנה לקראת הנסיעה לארץ כנען, ושוב פוקדים את העם. אבל יש הבדל גדול, כאשר פוקדים את העם בפרשת פנחס, שם נאמר אחר כך, לאלה תחלק הארץ בנחלה במספר שיבות. לרב תרבה נחלתו, למה תמיד נחלתו, כאשר סופרים את כל אותם מבין 20 שנה ומעלה, שהם יוצאי צבא בישראל ועכשיו הולכים לקראת הצבא, מוסיפים לאלה תחלק את הארץ. זאת אומרת, אלו האנשים, מי שהיה מבין 20 שנה ומעלה, בנקודה הזאת, לאלה תחלק את הארץ. זה לא מופיע בתחילת במדבר, כאשר סופרים את העם, אבל האמת היא שגם כן אפשר לומר לאלה תחלק את הארץ, גם כאשר מדובר על הספירה הראשונה. הרי צלופחד מת, ובנות צלופחד טוענים, למה נגרה? זאת אומרת, צלופחד היה אמור לקבל נחלה. עכשיו, אם מחלקים את זה רק למי שנכנס לארץ, וצלופחד כבר מת באותו שלב, מה היה הטענה למה נגרה? ולכן יש מחלוקת בחזל, בבבא בתרא, בדף קי"ז, אם לבאי הארץ נתחלקה הארץ, או ליוצאי מצרים נתחלקה לארץ, אבל גם מי שאומר שלבאי הארץ נתחלקה הארץ, בכל זאת מסכים שחזרו במינה מסוימת, גם היה איזשהו זכות, והולכים חזרה לאלה שהיו בזמן יציאת מצרים. ואם כן, אפשר גם כן בספירה הראשונה לומר, הנה, בין 20 שנה ומעלה, כל יוצאי צבא ישראל, ולאלה תחלק את הארץ. אלא שהקדוש ברוך הוא יודע שאלה לא יקבלו חלק בארץ בפועל, בגלל שהם ימותו במדבר, בגלל שהקדוש ברוך הוא יודע שאכן יהיה חטא המרגלים, ויהיו עוד 40 שנה במדבר, לכן לא נאמר לאלה תחלק את הארץ, אבל רק במניין השני. אבל באופן עקרוני, גם כן אפשר לומר לאלה תחלק את הארץ במניין הראשון. עכשיו, חז"ל אומרים לאלה תחלק את הארץ ליוצאי מצרים. מביאים את הפסוק בתחילת ואירא שהקדוש ברוך הוא נותן להם את ארץ ישראל מורשה. זאת אומרת, כאשר מדברים על המניין הראשון ולאלה תחלק את הארץ, למי מחלקים את הארץ? מי הם כל יוצאי צבא בישראל? האם מדובר על אלה שאז היו בני 20? או הרי כתוב בפרשת בשלח, ויסעו בני ישראל מרמסי סוכותה כ600,000 רגלי הגברים לבד מטף, ואחר כך משה בני ישראל אשר ישבו במצרים 30 שנה ו400 שנה, והיא מכ 30 שנה ו400 שנה, והיא בעצם היום הזה יצאו כל צבאות השם מארץ מצרים. כלומר מדובר בעצם ההתייחסות הראשונית לעם ישראל כצבאות או כיוצאי צבא, מדובר בעצם כאשר יצאו במצרים כ600,000 רגלי. זאת אומרת שאולי יוצאי מצרים זכו ולאלה תחלק הארץ למי שהיה בן 20 בזמן יציאת מצרים. אז כאשר באים לספור את עם ישראל בשנה השנית, החודש השני, את מי סופרים? סופרים את אלו שהם כל יוצאי צבא בישראל. מי שהיה בזמן יציאת מצרים 20 שנה ומעלה. מי שהיה אותם צבאותם שיצאו ממצרים. לאלה תחלק את הארץ. ואם כן, מאוד מאוד מובן שזה מסביר שלא סופרים אותם בשנה השנית בחודש השני, אבל סופרים את מי? סופרים את מי שהיה בן 20 שנה מקודם. מה שצריכים להבין זה למה ספרו את אותם אנשים
בשביל האדנים, בשביל התשומה למלאכת המשכן. אבל צריכים לשאול גם כן שאלה נוספת. אם אכן מדובר שסופרים אותם אנשים, למה למלאכת המשכן לא ספרו את שבט לוי? למה למלאכת המשכן לא ספרו את אלה שהם בני י' ג' ולמעלה? למה רק אלו שבין 20 שנה ומעלה לא כולל שבט לוי? ומה העניין של לכפר על נפשותיכם? ולכן יכול להיות שהרי כאשר בונים את המשכן אחרי יום כיפור, בונים את המשכן כדי להיות נייד, כדי בעצם לקחת את המשכן מהר סיני, עם הלוחות שקיבלו מהר סיני, להתחיל ללכת לכיוון ארץ ישראל. זאת אומרת, כאשר בונים את המשכן, בונים את המשכן למטרה, ומיד כאשר גורמים לבנות את המשכן בחודש הראשון, בחודש השני כבר מתכננים את היציאה למסע לכיוון של ארץ ישראל. האם יכול להיות שגם כן כאשר מדובר על כתיסה, מי ספרו? כתוב, כתיסת ראש מעשה לפקודיהם. מה זה לפקודיהם? לאיזה, מה הפירוש לפקודיהם? כן? האם יש איזשהו תפקיד שמדובר עליו? האם יכול להיות שמדובר על כל יוצאי צבא בישראל? שאלו הם שצריכים לספור אותם כדי לדעת כמה יש בצבא ומי בעצם צריך לכפר על נפשותיכם. אז אם כן, גם כאשר מדובר על הספירה בתקף המדבר בחודש השני, בשנה השנית, וגם כאשר מדובר על הספירה של מחצית השקל בשביל לכפר על נפשותיכם, שנאמר בפרשת כי תישא, שזה קרה כמה חודשים לפני כן, יכול להיות שבשתי המקורות סופרים במגמות שונות, בסיבות שונות, אבל סופרים את אותם אנשים, מי שהיה מבין 20 שנה ומעלה, לאלה תחלק את הארץ, יוצא מצרים נתחלק הארץ, מי שהיה בין יוצא מצרים, בין יוצא מצרים, בניסן של השנה הראשונה.